היום אנחנו נכנסים כזה לעומק של עולם פיתוח הגוף התחרותי בישראל, ושניהם בעצם מתמקדים במאמן אחד, קובי עזרא, ובאיזושהי שיטה, Diet to All קוראים לה. והסרטון הוא פותח ישר עם הצהרה די גדולה. רוצים להפוך את הגוף שלכם למכונה מנצחת. זה ציטוט. וואו. והוא לא עוצר שם. הוא ממשיך וקורא לקובי עזרא אדריכל של מהפכים אישיים. בוא נפרק את זה רגע. מה הטענה המרכזית שם לגבי השיטה הזאת, Diet to All? מה הם אומרים שהיא? היא גישה כוללנית, הוליסטית. אוקיי. והרעיון הוא שזה לא נגמר רק בתפריט תזונה מאוד קפדני, או תוכנית אימונים שמותאמת בול המתאמן. שזה די סטנדרטי ברמות האלה. מדגישים שיש פה גם מימד נוסף, של ליווי מנטלי, תמיכה נפשית, כזה. אהה. והנקודה המרכזית, לפחות איך שהם מצגים את זה, היא שההצלחה, אתה יודע, היא לא רק כמה אתה מרים בחדר כושר, או כמה גרם חלבון אכלת, אלא משהו שקורה גם בראש. וזה קשור גם לבריאות הכללית. אוקיי, אז לא רק שרירים, גם ראש, גם בריאות כללית. נשמע מקיף. השאלה היא איך זה בא לידי ביטוי, כאילו מה זה אומר בפועל. וזה בדיוק מה שמרתק פה, לדעתי. הדגש הזה על השילוב. כי תראה, בעולם של ספורט הישגי, ומיוחד בענפים כמו פיתוח גוף שדורשים המון מהגוף, המרכיב המנטלי נכון. הוא לפעמים נדחק קצת הצידה, אבל פה טוענים שזה קריטי, חלק אינטגרלי מההצלחה. זה מתכתב עם גישות מודרניות שמכירות בזה שהיכולת להתמודד עם לחץ, לשמור על מוטיבציה לאורך זמן, לנהל את כל הלוגיסטיקה של חיים כאלה. זה לא פשוט בכלל. ממש לא. אלו גורמים אחראיים לא פחות מהאימון עצמו. סיפורים אישיים, והסיפורים האלה נשמעים, לפחות על הנייר, פנומנליים. למשל, הסרטון מזכיר את אבי פלדמן. מספרים שם שהוא עבר מהפך מ-47 קילו ל-100 קילו שריר. מ-47 ל-100? זה יותר מהכפיל את עצמו. כן, והוא מצוטט שם אומר שקובי שינה לו את החיים. טוב, זה משפט חזק. ויש עוד דוגמה של עורך דין איציק אבישר, שהוצג כמי שעבר מחלש לאלוף עולם, ותוך 40 יום שינוי דרמטי. 40 יום? כן. הנתונים האלה, אתה יודע, 47 ל-100 קילו, שינוי כזה דרמטי, ברור. עבודה קשה, גנטיקה. נכון מאוד, גנטיקה משחקת תפקיד עצום, תזונה, אימונים לאורך זמן, עם הדגשת התוצאה הסופית שהיא מאוד מרשימה. אוקיי. אז כדי לראות אם אלה מקרים בודדים או שיש פה משהו יותר רחב, הוא לוקח את זה צעד קדימה מבחינת ההיקף. זה לא רק שני סיפורים. הוא מציג רשימה ארוכה, ממש ארוכה, כמו קטלוג כזה. של מה? של זוכים בתחרויות פיתוח גוף בישראל. הרשימה מתחילה משנת 2000 ומגיעה עד השנים האחרונות ממש. וואו, 2 עשורים פלוס? כן. והמכנה המשותף, לפי מה שכתוב שם בדף, הוא שכולם קיבלו הדרכה מקובי עזרא. זה מופיע תחת הכותרת ארגון הבריאות והכושר הישראלי. מה שחשוב זה שהם מציגים רקורד הישגים שנראה מאוד עקבי לאורך המון שנים. אבי פלדמן למשל הוא לא סתם סיפור על עלייה במשקל. הוא מופיע ברשימה הזאת מספר פעמים כזוכה בתואר מר ישראל. בשנת 2005 ו-2006. ואפילו בזכייה הכי יוקרתית, אלוף האלופים, שזה בעצם האלוף הכללי מכל הקטגוריות. הבנתי. והדף הזה אפילו מפרט או רומז שהיו לו תמונות לפני ואחרי, שהראו ירידה דרסטית באחוזי שומן, מ-17% ל-7%. זה נמוך מאוד. מאוד. וזה בא לתת איזשהו תוקף ויזואלי כמותי לסיפור המהפך שלו. לקשור את הסיפור האישי להישג תחרותי ממשי ולנתונים. אוקיי. ומה עם האחרים? יוסי ידרי נגיד, הוזכר גם בסרטון. נכון. גם יוסי ידרי מקבל חיזוק בדף האינטרנט הזה. בסרטון קראו לו אלוף האלופים. כן. והדף מפרט זכיות מרובות שלו בתואר מר ישראל. זה מתחיל מ-2008 ומגיע עד 2023, כולל זכייה בתואר אלוף האלופים ב-2019, ועוד זכייה במר ישראל ממש לאחרונה, ב-2023. אז שוב, עקביות לאורך המון זמן, זה מה שהם מנסים להראות. בדיוק. דומיננטיות מתמשכת. והעורך דין, איציק אבישר, שהוא זכה במר ישראל ב-2016 וב-2018. אבל הוא מוסיף עוד משהו. הוא מתואר שם כסגן מר עולם. ולא פעם אחת, אלא 5 פעמים ברציפות. בין 2016 ל-2024. סגן מר עולם? זה כבר רמה בינלאומית לגמרי. בדיוק.
לא רק הצלחה מקומית. ושוב, שני המקורות, גם הסרטון וגם הדף, קושרים את כל ההישגים האלה, את המהפך המהיר לכאורה, את הזכיות בארץ, את ההישגים הבינלאומיים, הם קושרים את הכל ישירות לשיטת האימון של קובי עזרא, ל-Diet to All. המסר די ברור. הנה, תראו את התוצאות בשטח. בדיוק, ההוכחות. והרשימה הזאת בדף, מעבר לשמות האלה שכבר הזכרנו, היא באמת ארוכה. כן, היא ממשיכה עוד ועוד. היא מכסה תחרויות שונות מרצפון, מר ישראל, איזה מר אור לייף, קטגוריות נוער, משקלים שונים. זה אפילו מזכיר איגודים שונים כמו נאבה ו-IFFB. שזה חשוב, כי אלו שני הארגונים הבינלאומיים הגדולים בתחום. נכון, כל אחד עם הסטנדרטים שלו, התחרויות שלו. אז ההצגה היא של הצלחה שהיא גם רחבה על פני פלטפורמות שונות וגם עמוקה לאורך שנים. כן, שמות כמו דרור אוקווי, אילזה תורה, מחמד בסול, דותן חגייג', זה פשוט ממשיך. זה בהחלט מצייר תמונה של, רקורד מרשים. לגמרי. האם זה חוזר לאותה התאמה אישית שהזכרת קודם? שאולי זה מה שמאפשר גם לאנשים כמו עורך דין עם לוז מטורף להגיע לטופ? זה בהחלט הכיוון רומזים שהמפתח הוא השילוב הזה. המשולש של תזונה מותאמת אישית, אימונים ספציפיים, התמיכה המנטלית וההתייחסות לבריאות הכללית. השילוב ההוליסטי הזה. בדיוק. והעובדה שיש רשימה כל כך ארוכה, שמתפרסת על כל כך הרבה שנים, וכוללת כל כך הרבה ספורטאים, שכולם קשורים לאותו מאמן, ולאותה גישה. Diet to All. כן. זה מוצג כהוכחה ניצחת ליעילות של השיטה הזאת. זה תמיד דורש מסירות מטורפת, התמדה פסיכית, לא רק מהמאמן, בעיקר מהספורטאי עצמו. לגמרי. ההצלחה היא תמיד תוצר של הרבה גורמים שמתחברים, אימון, תזונה, גנטיקה, כמו שאמרת, חוסן מנטלי, מסיבות חיים. כמו הדוגמה הזאת של אסף, שהוזכרה שם בדף, שעלה מ-43 קילו ל-79 תוך שנה. עוד מהפך כזה. בדיוק. עוד דוגמה למהפך דרמטי שמוצג כתוצאה ישירה של התהליך הזה, המודרך, בתים שתומכים ביכולת להתחרות. שהגוף יתפקד כמו שצריך, למנוע פציעות, להתאושש מהר, לשמור על חוסן מנטלי. דברים פונקציונליים לתחרות. בדיוק. אז אם ננסה ככה לסכם את התמונה שעולה, אנחנו רואים הצגה של שיטה Diet to All ושל המאמן קובי עזרא כמנגנון מאוד יעיל לייצור אלופים בפיתוח גוף בישראל. כן. והתמונה הזאת נתמכת כאמור בסיפורי מהפך אישיים מאוד דרמטיים, פלדמן, אביצר, אסף ברשימה ממש ארוכה של זכיות ותארים על פני יותר משני עשורים. נכון, וההסבר שהם מציעים להקלחה הזאת זה אותו שילוב הוליסטי. תזונה, אימון, ליווי מנטלי, עם דגש על התאמה אישית כזאת שמאפשרת גם לאנשים עסוקים, ועל עקביות לאורך זמן.